20 לייב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אני אלאל ביטון רוזן, הכתב הפוליטי המדיני של ערוץ 20, ובחצי שעה הקרובה אנחנו נענה על השאלות שלכם, נדון בדברים שמעניינים אתכם. והנה, כבר מעכשיו אתם יכולים בלייב, בפייסבוק, להיכנס, להעלות את הנושאים שככה מעניינים אתכם, בוערים בכם. שלושה שבועות אנחנו סך הכל לפני הבחירות לכנסת ה-24, בגץ, הגיור הרפורמי שככה נקבע ונפסק אתמול, כל הדברים הללו ועוד נוספים. אני בטוח שאתם תעלו, אבל אתם גם יכולים נושאים נוספים שמעניינים אתכם. אם זה משבר הקורונה, אם זה חזרה לשגרה כמעט מלאה, כבר ביום ראשון הקרוב, אתם מוזמנים לעלות ולדון בדברים ככל שתרצו. אני אשתדל ככה ממיטב הידע לתת לכם את התשובות לכך. ובואו נראה כבר האם יש לנו שאלה ראשונה בפייסבוק. אני רואה שאת עוד ועוד אנשים מצטרפים, אך עדיין יש שאלה אלינו, אז אנחנו ננסה להעלות את הנושא הראשון, אולי הבוער ביותר על סדר היום, שהוא למעשה הבג"ץ שהצליח לעורר זעם מאוד מאוד גדול אתמול בקרב הרבה מאוד אנשים שהיהדות והזהות היהודית, שזה נושא עוד יותר כולל, הצליח באמת לעורר זעם רב. אתמול, למי שלא יודע ולמי שלא מעודכן, בג"ץ למעשה פסק שגם גיור רפורמי וגם גיור קונסרבטיבי יכולים להיות נחשבים לכל מי שעבר אותם בחו"ל, בעצם לחוק השבות. הוא יוכל לעלות מתוקף זה למדינת ישראל. וסתם כדי לסבר את האוזן, אם הגיור ההלכתי, כפי שאנחנו מכירים אותו, עורך לכל הפחות שנה עם מעקב צמוד של הרבנות, ובאמת הקפדה על כל ההליך כפי שצריך, אז בגיורים הללו שהם הרבה יותר פשוטים ומנוגדים להלכה, אדם יוכל לתת איזשהו מסמך שהוא עבר דבר כזה או אחר, והוא יוכר כיהודי לכאורה, יוכל לעלות למדינת ישראל, ובכך למעשה, עוד ועוד אנשים שאולי הם לא יהודים, שיותר נכון הם לא יהודים, לפחות לא על פי ההלכה, יוכלו להצטרף למדינת ישראל. הדבר הזה הצליח לגרום לזעם רב מן הסתם בקרב המפלגות החרדיות, אבל גם מפלגת הציונות הדתית וגם מפלגת הליכוד וגם מפלגת ימינה. והדבר הזה מבחינתי לפחות, הוא מראה לנו את הגושים האמיתיים היום במפה הפוליטית. זאת אומרת שגם אם עכשיו ימינה ונפתלי בנט, נוח להם להגיד שהם באף גוש, שהם יהיו בעצם השובר שוויון, שהם אלה שיקבעו איזה ממשלה תקום, אז הנה, הרי לכם, אתם לא שייכים כרגע למפלגות השמאל שבירחו על אותו בגץ, אתם שייכים לגוש שרוצה גם תיקון חקיקתי בכל הנוגע למערכת המשפט, וגם הגוש שרוצה להמשיך ולחזק את הזהות היהודית של מדינת ישראל, שבסופו של דבר היא מדינת היהודים, ואת זה אסור לשכוח. אז שרה דליה אבוטבול כותבת, אם לא יהיה ימין נטו 61, אלא בנט שר או אחר, המדינה תלך לאבדון. שרה 61 אלא בנט זה תרחיש שהוא כמעט לא ריאלי, ואין לו התכנות פוליטית אמיתית, ואת זה צריך להגיד בקול רם. גם אם הליכוד תצליח לטפס לאזור ה-34-35 מנדטים, שנכון להיום מדובר בתרחיש מאוד מאוד אופטימי, וגם אם הציונות הדתית תצליח להביא את השישה מנדטים, ונניח ששתי המפלגות הללו, מפלגות הימין המובהק, יצליחו ביחד להביא את ה-40 מנדטים, 41 אפילו, גם אם המפלגות החרדיות ביום הכי ורוד יצליחו לטפס באזור ה-16-17 מנדטים, זה עדיין לא מביא ממשלת 61, ועל כן בעצם אותן מפלגות יזדקקו לימינה של נפתלי בנט, שהפעם יותר מתמיד הוא יצטרך לבחור האם הוא כמפלגת ימין מצטרף לממשלת שמאל, שרוב המפלגות שם הן שמאל וחלקם גם שמאל קיצוני, או שהוא הולך להיות זה שבזכותו תקום כאן ממשלת ימין. צריך להגיד את זה למען ההגינות.
הוא יוכל, אני בטוח, גם עם כמות קטנה של מנדטים, לדרוש תיקים משמעותיים מאוד מראש הממשלה נתניהו. השאלה אם הוא יבחר כן לעשות. בואו נראה מה כותבת לנו מאיה שקד. הלל, אנחנו במצב של כאוס, העליון מנסה לעשות פילוג בין הדתיים לימין. לדעתי בסופו של דבר העליון לא עושה פילוג, אבל העליון בהחלט מתערב בעניינים לא. בסופו של דבר המטרה של בית המשפט, ודאי הגבוה לצדק, הוא לפסוק בעניינים משפטיים ולא בעניינים חוקתיים. זה שפעם אחר פעם בית המשפט העליון מתערב בענייני חקיקה ומתערב בעניינים כמו דת מדינה, לעניות דעתי זה פחות תפקידו, ועליו פחות להכתיב איך ייראו כאן החיים של אזרחי ישראל, אלא רק לשפוט מה צודק ומה לא צודק בעניינים משפטיים, ויש לא מעט כאלה. ובסופו של דבר, שאומרים הכל שפיט, זה לא נכון, לא הכל שפיט. ענייני חקיקה, בשביל זה יש את הריבון, הריבון זה הגוף החזק ביותר במדינה דמוקרטית, אנחנו הריבון, אנחנו יוצאים לקלפיות, יותר מדי יוצאים לקלפיות, על פי מה שאנחנו נבחר ועל פי אלה שהוסמכו ידיהם להיות בכנסת ישראל, כך ענייני המדינה צריכים לפעול. בואו נמשיך לשאלה הבאה, שמואל צמח. צהריים טובים, צהריים טובים, הלל, שאלה קטנה. על מה מדובר? ראש הממשלה כתב היום בפייסבוק שמצנזרים אותו, לא ברור לי על מה. אז אם אני מבין נכון, שמואל, כנראה שראש הממשלה נתניהו דיבר על כך שהיום יושב ראש ועדת הבחירות, השופט פוגלמן, למעשה קבע שהקטע סטנדאפ שראש הממשלה הקליט באחד מהערוצים המתחרים והיה אמור להיות משודר היום, נפסל לשידור. הוא טוען שזה חלק מתעמולת בחירות ועל כן לא יוכל להיות משודר. היועצים המשפטיים של מפלגת הליכוד טענו שגם בתוכניות אחרות, אין צורך לתת את הדוגמאות, אבל קוראים שם תעמולת בחירות, אם זה החתמה על מסמכים כאלה ואחרים, הוצאת פתק מהכיס, ולהעניק אותו למועמד שמוביל את אותה מפלגה שמתראיין, ואם זה גם בתוכניות סטירה כאלה ואחרות, שלטענתם מופעלים שם כל מיני סממני תעמולה. אז הסיפור הזה הוא בסופו של דבר צף בכל מערכת בחירות מחדש, טענה שיש אפליה לרעה כלפי מפלגת הליכוד וכלפי מפלגות שמאל פחות. מקווה שהצלחתי לענות לך על תשובה, אני רואה שגם יעל אלוני כאן ענתה לך איזושהי תשובה. בוא נראה מה עוד מעניין אתכם. בנט, תסחוט אותנו ואת נתניהו, הוא אסון. לכאורה, כמובן, חייבים להצליח, ולא נמצא את עצמנו כמו באמריקה. תראי, מאיה, שאלה נוספת שלך. בסופו של דבר, כפי שאמרתי על סוגיית המשפט, העם הוא הריבון, העם הוא הקובע. אי אפשר להגיד שיהיה פה אסון, אם בסופו של דבר, זאת תהיה החלטת רוב העם. באשר לשיטת הבחירות, אני כן יכול להגיד שגם אני חושב שהיום על פי מדינת ישראל העכשווית ראוי ונכון כן לשנות אותה, ודווקא ללכת על שיטה שיותר דומה למודל האמריקאי, ואני אסביר למה. היום הרבה מפלגות קרובות אידיאולוגית, אבל הן מפוצלות בין מספר מפלגות, אם זה הליכוד, ימינה, ציונות הדתית, שהן די דומות אידיאולוגיות, ואם זה מפלגת העבודה, מרץ, יש עתיד, אין שם הרבה הבדלים. בגדול, מפלגות שמאל, מפלגות ימין. כאשר הציבור הישראלי יידרש לבחור בין ימין לבין שמאל, גם בהיבטים כלכליים, גם מדיניים, גם ביטחוניים, אז באמת ראש הממשלה הנבחר יוכל לפעול בצורה שהוא יוכל לפעול על פי עיקרון משילות, ובארבע שנים בהן הוא נבחר, הוא יוכל לממש את החזון שלו ואת של כלל השותפים שלו באותה קואליציה, שלמעשה מורכבת מסיעה אחת. ואז לא יהיה אפשרות למפלגות, למשל, עם ארבעה מנדטים, להיים בפירוק הקואליציה ולהוביל אותנו לבחירות. ובאמת כך, אני, לעניות דעתי, חושב שגם הריבון יתחזק, והוא יוכל באמת, רוב העם יוכלו לממש את הרצון שלהם. תחשבו שעל פי היום הסקרים, כ-80 מנדטים מקורן במפלגות ימין. אז תחשבו אם למשל עכשיו בבית הנבחרים 80% מהיושבים בכיסאות היו מאותה סיעה
רק של מפלגת ימין אחת שמאגדת אותם, היינו יכולים לראות פה באמת שינויים מרחיקי לכת. עוד שאלה של שרה, ישנה סכנה של זיוף בבחירות, בדומה למה שעשו לטראמפ. קודם כל, לגבי טראמפ, שום דבר לא הוכח, ואת זה צריך להגיד. יתרה מכך, חשוב כן גם להגיד שבנוגע לזיוף הבחירות, אנחנו פרסמנו כאן בערוץ 20, על פי בקשה של חופש מידע, שארגון לוי ביקש אותה, ממשטרת ישראל, שמתוך 16 תיקים שנפתחו במשטרה בחשד לזיוף בבחירות לכנסת ישראל, 14 מתוכן מקורן בנילון ערבי. זאת אומרת שרוב החשדות ורוב התיקים שנפתחו מקורן בחברה הערבית, רק 4 הוגש נגדם כתב אישום, וגם את זה צריך להגיד. נווה צנעני, את לא מדברת בצורה שהיא מכבדת, אז אני לא אעלה את התגובה שלך, כי היא קצת עם מילים שהן לא מכבדות ודאי, לא אותי ולא אותך, אבל אני יכול להגיד לך שרק על המשפט האחרון שאמרת, שבנט הוא שמאל, זה לא נכון. בנט הוא איש ימין, הוא איש ימין אידיאולוגי, אבל הוא יוכל לבחור האם להיות חלק מממשלת ימין, כנראה, לבין לבחור להיות חלק, ספק כמה משפיע, בממשלה שרוב השותפים בה הן מפלגות שמאל. כן, יוסי אוחנה, עלה לשיטה שתחזיר את המדינה להגיוניות. זה משטר צבאי, דמוקרטי, אנחנו ממש לא במשטר צבאי, ולפעמים לעניות דעתי הדמוקרטיה כאן היא לא פועלת בכדי להגן על עצמה מספיק. אם זה פסילה של חברי כנסת שהם תומכי טרור במובהק, תחשבו מה קורה, ועדת הבחירות פוסלת אותם, ואז אנחנו מגיעים אל בגץ, ובגץ אומר לא, לא מספיק, אבתיסאם מראענה, שקרא קריאות כאלה ואחרות שאני מעדיף לא לחזור עליהם, בזיכרון יעקב, בסופו של דבר לא פסלו אותה. הדבר הזה הוא חמור, אז למה? איפה היבה יזבק, שבעצם תמכה באדם, לא אדם, מחבל מתואב שרצח את משפחת ארן. כל הדברים האלה הם באמת צריכים איזשהו טיפול, איזשהו טיפול של בית המחוקקים. אני די בטוח שבסופו של דבר, אם תקום הפעם ממשלת ימין על מלא, אנחנו כן נראה את הדברים הללו לאט לאט נכנסים וקורים, אבל בשביל זה הריבון צריך להסמיך את ידיהם של חברי הכנסת, והפעם אני חושב שבאמת מדובר בבחירות מאוד מאוד גורליות, ויהיה מעניין לראות אם בשנת קורונה, ש-99% מאזרחי ישראל נמצאים בארץ, אם באמת יהיה לזה איזושהי השפעה גם על אחוז ההצבעה, וגם בסופו של דבר על תוצאות הבחירות. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד לאחרי אנחנו נדבר על מה שאריה פרי אומר, הוא טוען שאני מתעמם, אז אנחנו נדבר על כך, האם אני מתעמם? הפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. עשרים לייב, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו ממשיכים עם שאר השאלות שלכם, וכפי שהבטחתי, אריה כתב, אתה מתעמם עליו, אצל טראמפ בדומה לנתניהו, לא רצו לבדוק, לא רצו לראות את הממצאים, אז אני אגיד כך. אם אתה עוקב אחרי הפרסומים בערוץ 20, אתה ודאי יודע שאחת מהחשיפות שלנו בחודשים האחרונים זה הנושא של העתירה בנוגע לקלפי בכסרא סמיע, אותו יישוב דרוזי, שעל פי החשד הפסילה שלו, הפסילה של הקלפי היחידה במועד א', בעצם הורידה מנדט לליכוד, וזה נושא שאני אישית עוקב אחריו. אז בנושא הזה אני לא חושב שאני מתעלם, וודאי לא מתעמם. בנושא הבחירות בארצות הברית, אני אמרתי דעתי לא אחת, טראמפ הפסיד בהם, טראמפ לא הפסיד בהם בכבוד, אבל אני באופן אישי מאוד מאוד אשמח שהוא יתמודד בבחירות ב-2024, והלוואי שגם יזכה, כי בסופו של דבר הוא היה הנשיא הכי טוב שהיה יכול להיות למדינת ישראל, הלכה למעשה, אבל את האמת צריך להגיד, בסופו של דבר, כאשר יש תוצאות בחירות, ובחירות,
בודקים זיופים, ודאי בפער כל כך גדול שהוא הפסיד שם, צריך גם לדעת להגיד, הפסדנו, ננסה להתחזק לפעם הבאה, וכמובן להתמודד בצורה טובה יותר. בואו נמשיך, מה עוד יש לנו כאן? שרה כותבת שבנט חי באשליה שיהיה ראש ממשלה ומשמיץ את נתניהו, אם יצטרף האיש יהיו בעיות, הוא הפכפך. אני אגיד דבר כזה, בסופו של דבר, אם בנט יהיה חלק מקואליציית ימין, אז אני חושב שיהיה איזשהו אינטרס של כלל המפלגות לא לפרק קואליציה כזאת. אם באמת ההסכם הקואליציוני יהיה נכון לכלל המפלגות, והם באמת יסגרו את כל הקצוות ביניהם, כל אחת מהן יש לה את הדרישות שלה על פי הציבור מצביעים שלה, אין שום סיבה שממשלה כזאת לא תחזיק לכל הפחות 4 שנים, וגם במקום האישי, אם בנט שואף להיות ראש ממשלה, הוא צריך להבין שיש לו את האפשרות, או אולי להיות ראש ממשלה, אפילו ראשון, בממשלה תלת או ארבעת ראשית, ונניח שהוא יהיה 8 חודשים שנה ראש ממשלה, קודם כל קואליציה מאוד מאוד לא בריאה, אבל נניח שהוא יהיה שם. השאלה אם אחר כך הוא יוכל באמת להגיד, אני מנהיג הימין הבא. אני חושב שלא. לעומת זאת, אם הוא יהיה זה שיגיד, אני הולך רק על קואליציית ימין, אני נכנס היום תחת נתניהו, נניח בתור שר ביטחון וממלא מקום ראש הממשלה, ויפעל נכון בכדי לרשת אותו כמנהיג ימין מתוך קואליציית ימין, זה מהלך שבסופו של יום יכול להניב לבנט, אני חושב, את המטרות לטווח הארוך שלו. שאלה אם הוא באמת ישכיל להסתכל לטווח הארוך או לטווח הקצר. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. מה עוד יכול להיות כאן? כן, יש פה גם משהו שהוא נכון, שכותב שמואל צמח. ביבי השמיץ אותו ואת המשפחה שלו, ולא ראיתי אתכם זועקים. אני חושב שגם נתניהו התנצל על כך, וזה גם משהו שחשוב להגיד אותו, שבסופו של דבר אף אדם לא חף מטעויות, והגדולה, ודאי במערכת הפוליטית, אצל נבחרי הציבור שלנו, שיש להם דוגמה אישית מאוד מאוד גדולה, ודאי כלפי קהל מצביעיהם, זה גם, אתם יודעים, בסופו של יום, להגיד, סליחה, טעיתי, מה שעשיתי היה שגוי, ועל כן אני מתנצל. תהיו בטוחים שזה לא מה שיעמוד בין נתניהו לבנט בסופו של יום. כן, עוד שאלות. אריה פרי טוען שטראמפ לא הפסיד, אבל הוא הפסיד אריה. מה לעשות? הפסיד ובפער גדול. אני חושב שבסופו דבר גם צריך לדעת להשלים עם הדברים הללו. נאוה צנני, הלילה אתה תומך בנט. הנה לך, במילים יפות אתה מטה את הציבור. מצד אחד אתה אומר שבנט ימני, מצד שני אתה מציין שהוא יכול להחליט לבחור בשמאל. אז טוב, נאוה, אם את אומרת שאני תומך בנט, אני בטוח שנפתלי בנט בעצמו יחלוק עלייך, אבל אני לא מבין את הסתירה. אם בסופו של דבר בנט ימני, אבל יכול לבחור להיות חלק מממשלת שמאל, זה לא הופך אותו לשמאלני, זה רק הופך אותו להיות מפלגת ימין, בתוך קואליציה שרוב השותפים בה הם מפלגות שמאל. אל לנו לשכוח שגם הקואליציה כרגע במדינת ישראל מורכבת משתי מפלגות שמאל, שזה גם כחול לבן וגם מפלגת העבודה, ויחד איתן יש לנו את הליכוד שהיא מפלגת ימין ואת הסיעות החרדיות. אז בסופו של דבר יש כנראה שתהיה אופציה לממשלת ימין מובהקת, וממשלת קצת ימין והרבה שמאל. אני מקווה שבסופו של דבר, כלל השחקנים בזירה הימנית, ישכילו להיות חלק מממשלת ימין, קואליציית ימין, שיכולה לעשות טוב למדינת ישראל. מה עוד אנחנו יכולים ככה לקראת סיום? מעניין מה בנט הגיב על בגץ הגיור. אז מפלגת ימינה הגיבה שמדובר במהלך מוטעה, והזהות היהודית חשובה מאוד במדינת ישראל, ומי שהיה איתנו בהתחלה, לינדה, אני מקווה שהיית איתי, אני אמרתי שאם היה משהו שנתן את הסימן לכך שכלל המפלגות שמעוניינות בחיזוק היהדות, הן מפלגות הימין והן אלה שצריכות בסופו של דבר לפעול על מנת להרכיב קואליציה, זה היה בדיוק הבגץ הזה,
כי גם הליכוד, גם ימינה, גם הציונות הדתית, גם המפלגות החרדיות נמצאות בצד אחד של המתרס, ומהצד השני המפלגות שמחבקות את אותה החלטה, וקצת תקווה חדשה שהייתה שם איפשהו באמצע. זהו, עד כאן 20 לייב, שמחתי מאוד כתמיד. מיד אחרינו, זמן כנסת עם יערה זרד, ומבזק החדשות של שעה 4 קודם לכן, שווה, שווה, שווה להישאר. שיהיה לכם המשך יום נעים.